אהלן אהלן, אז אנחנו בעוד פרק של שרשרת גברים במסגרת פרויקט 555, והפעם האורח שלי הוא זיו רוזנבליט, אפשר לקרוא לו גם הלוחש לכלבים, וזיו הוא בעצם מורה לחינוך גופני וחינוך מיוחד, והוא מטפל בעזרת בעלי חיים בילדים, וזה הסיפור בעצם. זיו הוא רווק, רווק פלוס 22 כלבים, ולא היה בטוח אם, אולי הוא פחד שהמספר 22 יפריע לזוגיות, אז למצוא זוגיות, אז אולי נגיד רק 15 כלבים, אבל האמת, האמת המשמחת בעבור הכלבים שיש לנו פה 22 כלבים ברקע, ונדבר עליהם בהמשך. ואם חשבתם שזו הבעיה היחידה של זיו, אז תדעו שזיו הוא גם אוהד של מכבי תל אביב. אנחנו לא ניכנס לדבר הזה, אבל באמת היום אנחנו נדבר רק על האהבה שלך ליצורים האלה, הולכי על ארבע, אותם כלבים שגם אני ברמה האישית מאוד מאוד אוהב, ואולי על הדרך נמצא עוד איזושהי זוגיות אמיתית, זיו. מה אתה אומר? אה, קודם כל אני אשמח, בוא נגיד שהפעם האחרונה שנתת לי עצה זה כשהייתי בלי כלבים בכלל. אז וואו. אני פתוח, כן, פתוח לגמרי. אז העצה שנתתי לזיו, זה אי שם לפני 20 שנה שעברתי לקיבוץ יסור. זיו מיסור, אני מיסור, ואז הכרנו. וכשהכרתי את זיו, התפתחה איזושהי חברות בינינו, ותוך כדי הוא הגיע אליי הביתה, דיברנו, והייתי עם הכלבה שלי, איה, שאני מאוד מאוד מחובר אליה, הייתי מחובר אליה, ואמרתי לו, איך אין לך כלב? אתה רווק, קיבוץ. הוא אמר לי, אני מאוד אוהב כלבים, אבל לא יודע, עכשיו פחות מתאים לי, אני רוצה לעזוב אותך. מי שאין לו כלב והוא גר בקיבוץ, הוא לא יכול לספר לי שהוא אוהב כלבים. והוא לקח את הדבר הזה כנראה יותר מדי חזק, ומאז הכל הידרדר אל המצב. רגע, אלון, אני רוצה תיקון קטן. אני אמרתי לך, רגע, מה אתה אומר לאמץ כלב? אתה אמרת לי, זיו, אני נותן לך עצה, לפני שאתה נכנס לזוגיות, תאמץ כלב. נכון, כי אחרי זה כבר אי אפשר לדעת, נכון, תקבע עובדה קיימת. נכון. אז נכון. קבעתי עובדה. ומפה, כמו שאמרנו, נפלת חזק. לא סתם, אבל הכלבים הרוויחו בגדול. וגם אנחנו כחברה, שיש אנשים כמוך. ו, וזה תודה. הזמן שלך, זיו. אז טוב, אני אספר ככה בקצרה שאני אה, גר ביסור, ואני מתנדב המון המון שנים בהסגר ביסור, מציל כלבים ומחפש להם בתים, והגעתי לזה די במקרה. מצאתי, יותר נכון, אבא שלי, זכרונו לברכה, מצא 3 גורים שהסתובבו בקיבוץ, ולא ידענו לקחת אותם, ואז הבנו שיש איזושהי פינת אימוץ, זה היה, אני מדבר איתכם לפני 20 שנה, הלכנו לפינת אימוץ, ואמרתי, בוא'נה, לא מכירים אותך, אף אחד לא מכיר אתכם, אולי אני אצלם לכם את הכלבים ואני אפרסם בכל מיני ברשתות חברתיות, אז אני לא יודע אם אפילו היה פייסבוק, התחלנו לפרסם ביד התחיל אז. שתיים, ביד שתיים לדעתי, כן. ומאז אמרו לי, בוא, תהיה יום בשבוע, תעזור, לנקות, וזה נהיה יומיים, וזה נהיה משהו שהייתי בא בערבים ובבקרים וזה, ומפה לשם נכנסתי מאוד מאוד חזק לתחום הזה, כן, ואני, אצלנו בקיבוץ, שוב, שנינו מקיבוץ יסור, ויש עמותה, עמותה שנקראת כלבלב, ולצד העמותה יש את תחנת ההסגר. עם כל מה שאנחנו מכירים על תחנות הסגר, לטוב ולרע, ויש הרבה טוב גם בתחנות הסגר, אבל משם הכלבים שיש סיכוי למצוא להם בית, מועברים אל עמותת כלבלב. ואז קשה, כאילו קל מאוד להתמכר אל העמותה הזו, ולהתחיל ולנסות לעזור לכלבים. בוא תמשיך. כן, אז מה שאני אומר, הכלבים שעוברים לעמותה, ואני הייתי הרבה שנים בעמותה, אה, והבנתי שהכלבים שעוברים לעמותה הם בסדר, הם בתנאים טובים, יש מתנדבים ומטיילים איתם כל יום, אבל בעצם נשארים בהסגר המון כלבים שאין להם אבא ואמא. זאת אומרת, שמה, מכיוון שהמקום הוא עובד עם המון המון רשויות, מאזור הצפון, מכל היישובי מעלה יוסף, ומטה אשר, ושלומי, וקריות, ומלא כפרים מהמגזר פה, אז כל האזור הזה, על ההסגר המסכן שלנו,
ואז אם יש כמובן עומס של כלבים, ומגיעים עוד כלבים חדשים, אז בעצם גורלם של אלה שנשארו מאחור נחרץ. ואז הבנתי שאני, כדי להציל כלבים שממש בסכנה של המתה, אני צריך ללכת להתנדב בהסגר. ולכן אני שם, וכבר קרוב הייתי בכלבלב בסביבות ה-13-14 שנים, ובהסגר אני עכשיו בסביבות 5-6 שנים, ומצליח לנו מדהים. דרך אגב, רק בשנה האחרונה מצאנו בתים למעל 600 כלבים, שזו הייתה שנה אפילו יותר טובה מאשר הייתה בקורונה. וואו, מטורף. זיו, אז מטורף, אני לא האמנתי לפני למספרים, שאנחנו באתי מתכנסים, לבדוק. זיו, רגע, אנחנו מתכנסים ל-555, אז כן, אז במהלך כל הסשן הזה אנחנו נדבר על החיבור לכלבים, בכלל, מה זה עושה לך, לחיים, ובאופן כללי כמה טוב להיות חלק מה...